היי, זו אני, רוני, מבית חנניה. אני רוצה לפנות לשר נתניהו, אשת ראש הממשלה. אני יודעת שאת אוהבת בעלי חיים. גם אני אוהבת בעלי חיים, ואני אוהבת גם את החיים עצמם, ואני רוצה לחיות אותם בבריאות. אולי אני אהיה מאלפת כלבים כשאני אגדולה, מדענית או רקדנית, אני לא יודעת. אבל כשיהיו לי ילדים, אני רוצה ללכת איתם לחוף הים, בלי לחשש להתרחץ בבית. ואני רוצה שהכרמל יישאר ההר הירוק תמיד, אבל באמת, ולא רק בשיר. אצלנו בבית שומעים הרבה ג'וני מיטשל. יש שיר אחד שאני מאוד אוהבת, ובתרגום לעברית הוא הולך בערך ככה. הם הרסו את גן העדן, בנו בו חניון מהודר, עם בתי מלון ורות ורודים. האם זה לא תמיד קורה לך, שאינך יודע מה שיש לך, שזה עבוד? כמו שאני אומרת, שכל אחד יכול לעשות שינוי, אפילו ילדה כמוני שעדיין לא בת 14. אז אני חושבת שאם אני יכולה לעשות שינוי, בטח שאת יכולה לעשות שינוי. בבקשה, תעזרי לנו למנוע את בניית האסדות הקרובות כל כך אל החוף, ואת הכנסת החומר הרעיל הזה שנקרא קונדנסט אל האדמה הטובה שלנו. תעזרי לנו לשמור על פיסת גן העדן הזאת, שנקראת ארץ ישראל. אנחנו ילדים סומכים עלייך ומחכים לתשובה. מחכים לתשובה מתשובה.